שלום רב לצופי ומאזיני אינפולייף. המצב בין ישראל והפלסטינים מידרדר. עכשיו היה מעצר, אפשר להגיד מעצר של כל חברי הנהגת החמאס בגדה המערבית. נצרו כמה עשרות, רובם חברי פרלמנט, שרי ממשלה, ראשי עיריות. זו פעולה שעוררה תדהמה בקרב אנשי החמאס, אבל אני מוכרח להגיד שהיא הייתה די צפויה. הייתה די צפויה מפני שאתמול חל איזשהו שינוי דרמטי בכל מערכת היחסים שהייתה כבר מעורערת במילא. השינוי היה בזה שממשלת החמאס בעצם לקחה כמעט אחריות על חטיפת החייל. היא לא לקחה אחריות כי היא לא עשתה את זה. אבל מה שהיא עשתה, היא פתאום, הממשלה אמרה שהיא מגבה, נותנת גיבוי להחלפת שבויים. היא אמרה, אנשי הממשלה, הייתה הודעה כמעט רשמית, או בעצם רשמית של הממשלה, יש לפתוח במסע ומתן על חזרת החייל שנתפס על ידי חוליית החמאס והוועדות העממיות. מה זאת אומרת שממשלה לוקחת, אומרת כן, זה דבר כאילו לגיטימי, צריך לנהל מסע ומתן. עד עכשיו ממשלת החמאס ובראשה איסמעיל הנייה אמרו צריך לשחרר. צריך לשחרר אבל בלי שום תנאים, כיוון שזו הייתה פעולה לא חוקית, חטיפה מתוך שטח ריבוני ישראלי, צריך כאילו להחזיר אותו. אבל עכשיו המצב ישתנה, פתאום אומרים צריך לפתוח מסע ומתן. זה מעמיד את הממשלה, את השלטון, את הממשלה הפלסטינית באור שונה. יושב ראש אבו מאזן למשל לא אמר דבר כזה. מבחינתו צריך להחזיר, נקודה, ואין לזה איזשהם תנאים. עכשיו פתאום מתווסף תנאי, והממשלת החמאס כאילו לקחה אחריות. על רקע זה באו המעצרים, והם בוצעו כמעט בחוסר ברירה של ממשלת ישראל, מפני שאם זה העמדה הממשלתית של הפלסטינים, אז כמעט אין ברירה אלא לעצור את הממשלה, או חברים בממשלה, או חברים בפרלמנט הפלסטינים. עד כאן זה נקודה אחת. הנקודה השנייה היא כבר פרובלמטית יותר, אם זה יעזור. והתשובה שלי עם כל הצער, שזה לא כך עוזר. זאת אומרת, זה מפעיל עליהם לחץ, אבל זה דוחק אותם לפינה. הייתי מנבא ככה, אם לוקח סיכון ואומר, האם זה יבוא לשחרור החייל? התשובה היא כנראה לא. להפך, ככל שדוחקים לפינה, הם מסתגרים יותר, הם הופכים נחושים יותר, וגם הפעולות הצבאיות שמבצעות בעזה, שרובם מפעולות הפחדה, לא עושות כל כך רושם בצורה כזאת, שאומרים להם, זהו, תחזירו. הפעולה כעת הצפויה היא הכניסה לצפון הרצועה. זה דבר מאוד מאוד מסובך, מפני שהעיירות האלה, בית חנון ובית להיה, הם עונות עשרות אלפי תושבים, אולי אפילו 100 ומשהו אלף תושבים. מה יעשו שם בדיוק? איך ייכנסו לתוך המקומות האלה? הלו פצצה אחת, ירי אחד מוטעה, וכבר יש שפיכות דמים גדולה, ואז יתחיל כל המנגנון ההסברה שלנו להתגונן ולהגיד, תראו, זה לא משפטנו, הם היו צריכים לקחת בחשבון, וכל מיני התפתחויות כאלה. אנחנו צריכים לזכור טוב מאוד, ששדה המערכה העיקרי בינינו ובין הפלסטינים הוא לא בשדה הקרב, הוא לא מי יותר חזק. זה ברור שאנחנו ישראל הרבה יותר חזקים. המערכה היא מערכה תקשורתית, מערכה על דעת הקהל, מערכה פוליטית. וכדי לפעול באופן פוליטי, צריך לפעול באופן פוליטי חכם. יש מעט תקווה, לא מהצד הזה שזה יפחיד אותם והם יחזירו מיד את החייל. התקווה היא שהמעורבות המצרית שלוחצת על חאלד משעל, ג'יבריל רג'וב נמצא כעת בקהיר, הגנרל סולימאן עומד לבוא הנה על כל פנים לפי התקשורת הפלסטינית. הפעילות הדיפלומטית הזאת יכולה להביא לאיזשהו מוצא. מה יהיה המוצא? אולי, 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 אם ירצה השם, כמו שאומרים, זה יביא להסכם כללי של הפסקת אש בין הצדדים. אולי ישראל תצטרך להחזיר כאן באופן סמלי כמה מחבלים מהוותיקים שעצורים כבר מלפני הסכם אוסלו. אבל בסך הכל, אני חושב שללא מסע ומתן ואיזשהו הסכם, הפעולות הצבאיות לא יביאו טוב. תודה.